יהודית בכר פלד. בין יתר דבריה, אומרת יהודית בריאיון, אנחנו סופרים את התלולות המשפחתיים, התחתנו חצי שנה לפני מלחמת ששת הימים, יוני הבן הבכור נולד במלחמת ההתשה, אורי נולד שנתיים לפני מלחמת יום כיפור, נעמה נולדה חצי שנה אחרי מלחמת יום כיפור, דן נולד בזמן מלחמת לבנון הראשונה, הספירה היא ממש לפי המלחמות. על האווירה בזמן המלחמה היא אומרת, בעצם היינו צריכים להיות הכל, להיות גם אימא וגם אישה וגם אחות וגם חברה וגם בת משפחה וגם המודיעה וגם השומרת פסון וגם הכל, הכל, הכל בו זמנית. זה היה עוד זה מדבר וזה בא. כשאני הולכת עם הידיעה על נמרוד שרון, אני הולכת עם הידיעה על יוחאי גלעד, וציפורה היא האימא הרוחנית שלי, המורה המיתולוגית של משה, הערת עורך, משה פלד, אישה של יהודית. היא לא יודעת, הערת עורך, לא יודעת על בני גלעד, אימא של יוחאי, אימא של יוחאי גלעד, ואני פוגשת אותה על השביל, מתחילה לדבר, והיא מדברת איתי, ואני מחבקת אותה, אני בוכה, והיא מחזקת אותי עוד לא, היא לא ידעה, אבל גם כבר היה באוויר. הערת עורך, שלושה מבניה של ציפורה גלעד לחמו בכיפור. לימים, אחרי הרבה שנים, סורי מיינרט, הערת עורך, סורי מיינרט, מזכירת הפנים, סורי סיפרה לי שציפורה כעסה עליה מאוד מאוד, כי יוחאי היה נהדר הרבה זמן, והיא כעסה עליה בתור חברה, איך היא לא אמרה לה. ההלוויה של כל הנופלים, כל הקומנדקרים, באים וחונים בכניסה ליישוב, זה משהו מאוד, מאוד לא אישי ולא אינטימי. וההלוויה היא שוב משהו שאתה צריך להחזיק פסון, ורן טל אמר לימים על הכל דממה דקה, שאוף לא צייץ ולא בחו. ביום הזיכרון האחרון פגש אותי, הוא היה אז ילד בן 10-11, והוא אומר לי, יהודית, אני זוכר שאני ראיתי אותך כל כך בוכה. אני אומרת לו, אני בכיתי? בנוסף לאווירה בקיבוץ בית השיטה, משפחות מפונים מרום גולן שוהים גם הם בבית השיטה, ורושם נפגעיהם במרום גולן מתווסף למעלומת הנופלים בקיבוצה. יהודית בכר פלד, ילידת כפר גלעדיים, אביה סיפור אישה, אחות, רעיה, אימא, במציאות מלחמה מתמשכת. היא אחות לקצין בכיר, רעיה לקצין בכיר, אימא לבנים קצינים במילואים, נכדיה כבר משרתים. לא בכדי עולה המשפט ברעיון אימה, על הנצח תאכל חרב. כמעט 50 שנה אחרי כיפור, היא מתארת את המלחמה, היא ומוצאותיה, כשהיא אישה, רעיה ואימא בקיבוץ בית השיטה. רואינה בביתה שבבית השיטה ב-11 למאי 2022. תחקיר וריאיון, גלעד אלון ויאיר קידן. קישורים. יהודית בכר פלד, הרעיון המלא. אחיה, קצין התותחנים אהוד בכר. בני בית השיטה שרואיינו בדור כיפור. גלעד אלון ושם הפניה. גיל דוד, יצחק דוד, צחקי, יצחק שריג, ושם הפניה, רן שריג, ושם הפניות, נתן שונרי.